אני נמצא במגרש שבדן. לפני מספר שעות התרחשה כאן דרמה. הכל התחיל שהמדריך העמיד החניכים במפקד, ופתאום הוא גילה שחסר לו חניך. ושאל את חברו של החניך, תגיד איפה צחי? מאיפה אני יודע מה אני אמא שלו הולך לחפש במכונות? המדריך התעצבן והלך למכונות. ראה שם את צחי מלקלק סוכריה, כן, שם את צחי מלקלק סוכריה. המדריך תעלף מיד, אישה זקנה עברה ליד, מישהו חיטט באף בצד, אבל זה לא קשור לסיפור. החניך בכה, הוא אמר זה לא מצחיק, באמת זה לא מצחיק, טוב אולי זה קצת מצחיק. ואז העניינים התחממו עוד יותר, והחניך אמר, טוב יש לי רעיון, כולם להירגע, אני אעשה לו הנשמה. הילד התכופף לעשות לו הנשמה, המדריך הקיא את הנשמה. החניך צעק, התעוררת איזה כיף, בוא תגיד לי כמה תפתח את השיניים. חניך אמר, כולה 10 שנים. אבל מה זה הקטע הזה? זה צחקנו מהבוקר. ואז הגיע אמבולנס ושאל, תגידו מישהו פה או התעלף. ואז כולם צחקו ואמרו לו, יא מסטול הוא כבר בסדר, מה אתם צוחקים עליי? אמר והתחיל מלחמת אוכל. כולם זורקים ומשפריצים, אחד זרק עוגת גבינה על בסיס הלטרת ועוף. פתאום אחד אמר, רגע מה אנחנו עושים? אחד ענתה לו, מלחמת אוכל עם עוגה על הפנים. הם המשיכו שעות ובסוף זה נגמר. הפואנטה של הסיפור, לא לקנות במכונות, כאן שמעון גרנות.